שהתורה שמקיימים אין לה שום קשר לאלוהים. אז מה הוא עשה? הוא אמר, אם אני אגיד להם שהתורה שמקיימים אין לזה קשר לאלוהים, שהתורה שלהם היא קדושה בדיוק כמו נייר עיתון, אז הם לא יאמינו לי, יגידו, זה אתאיסט, זה כופר, כמו שאומרים לי. עובדה, אומרים, למה רבי נחמן לא אומר את מה שאתה אומר? כי עובדה שאם הוא היה אומר, כי הנה אני אומר, זה עוזר? לא עוזר. אז מה? אז אם הוא היה אומר זה, כן היה עוזר לך? לא נכון, זה לא היה עוזר לך. אני רוצה לראות שיבוא רב אחד שיגיד, אם רבי נחמן היה אומר את כל מה שליד אומר, הייתי מקשיב לו. הייתם מוצאים אותו להורג, אומרים שהוא אתאיסט, כופר, משומד, אני יודע מה מחדרשים עליו, מוצאים. עכשיו, אם אני נגיד, עכשיו נגיד לנשיא מזרקה, הקשיבו לי? גם לא. זאת אומרת, המהות שהם לא מקשיבים, זה, לא, זה בגלל שהנורות לא מחפשים את המלך. לכן רבי נחמן לא יכול להגיד להם את האמת. בכל מקרה, לכן הוא לא אמר להם את האמת. עכשיו, אלא מה? רבי נחמן רצה להסביר להם שהתורה שלהם קדושה כמו נייר עיתון. אז מה הוא עשה? הוא כמו נייר שמגלגלים בו סיגר. אתה יכול לשרוף ולקחת את הספר תורה, גלגל, אין לי מושג, סתם, אני אישית לא מאשר. אבל מה, אבל זה מעניין לחשוב איך זה להישן בתוך קלף של עגל. איך זה? מעניין, ועוד אולי יצר מזה סיגרים. אולי אפשר לעשות איזה שטיח, שטיח למשהו. בספר תורה לעשות שטיח, פחות להשתמש בו למשהו. הרי אין שום משמעות, פחות להשתמש באור לקלף, לריפול לאמבטיה, משהו, אני יודע. בכל מקרה, מה רבי נחמן עשה כדי להסביר להם שהספר התורה שלהם קדוש בדיוק כמו השטיח של אמבטיה? מה עשה? אמר, תקשיבו, אתם יודעים, התורה שלכם, התורה היא קדושה מאוד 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 מאוד. הפך להם. אמר, אתם יודעים, התורה כל כך קדושה, שבתורה, אתם חושבים שבתורה יש 613 מצוות? רבי נחמן אמר להם, לא, זה לא נכון, בתורה... כל פסוק ופסוק, וכל מילה ומילה זה מצווה. איזה תורה קדושה, התורה הזאת היא כל כך קדושה, שכל מילה, אפילו שכתוב לבן רץ על הבאר, זה מצווה. שכתוב, נגיד, ירד גשם מהשמיים, זה מצווה. כתוב הגשם עלה לשם, זה מצווה. כתוב פרעה הלך ליאור להתרחץ, זה מצווה. כל דבר זה מצווה. מצווה מוחלטת. התורה כל כך קדושה, שכל דבר זה מצווה. לכאורה, מה רבי נחמן עשה? אמר, עכשיו, מה רבי נחמן עשה? אמר, הוא גרם להם לחשוב, התורה, תראה איזה תורה הקדושה הזאת. זה לא סתם 613 מצוות, זה לא סתם סיפור. זה עכשיו, יש פה מצוות, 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 מצוות. ורבי נחמן אמר להם, אתם יודעים, כל זמן שבן אדם לא מבין את כל המצוות, ומה רבי נחמן עשה? אמר, תקשיבו, אבל כל זמן שבן אדם לא מבין את כל המצוות שיש בכל הפסוקים של התורה, הקדושה העליונה, הוא עדיין לא מבין את המצוות בכלל. הוא עדיין לא הגיע לתורת השם בכלל. זה קורה מזה תורתו, נכון? כי נשאר לנו מה זה תורת השם. מה רבי נחמן עשה? רבי נחמן לא רצה להגיד להם, תקשיבו, המצוות שלכם חסרות משמעות בדיוק כמו שהסיפורים של התורה חסרה משמעות. אז הוא עשה הפוך, אמר, לא, לא, הסיפורים של התורה יש להם משמעות כמו למצוות. עשה השתוות של הדברים רק בצורה הפוכה. עכשיו, אם האדם ייקח וינסה להוציא מצוות מהסיפורים, בסופו של דבר הוא יתחיל להתייחס גם אל המצוות כאל סיפורים. בסופו של דבר הוא יגיע להשתוות. ואני לא אתעמק עכשיו בפסיכולוגיה של העניין הזה, אבל הלוגיקה של רבי נחמן אמר, עד שאתה לא מבין את המצוות שיש בכל הסיפורים, עדיין לא הבנת גם את המצוות הראשונות. בעצם בכך בהפוכה, רבי נחמן אמר להם, תקשיב, המצוות שלך זה בכלל המצוות, זה מצוות בדיוק כמו הסיפורים. כמו שהסיפורים אתה לא מבין שזה מצווה, ככה תבין שגם מה שנדמה לך שאתה מבין שזה מצווה, גם זה בכלל המצווה. זה עוד דוגמה להשלכת קולות, שרבי נחמן לוקח שכל אחד, מלביש לך אותו בדבר אחר, ונותן לך לאכול אותו. הדבר הזה, שנתתי דוגמה, מופיע בכל ספר רבי נחמן. אומרים, איפה רבי נחמן אמר את מה שאתה אומר על התורה, על היהדות? בכל הספר של רבי נחמן, מהפסקה הראשונה עד הפסקה האחרונה, בכל הספרים, בכל השיחות שלו, מי שמסתכל טיפה פנימה, רגע, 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 מה הולך כאן קולט שרבי נחמן רצה לריחם? רבי נחמן ראה אנשים חרדים, אנשים שוברים מחרדה, ריחם עליהם. אמר, אני אנסה לגאול אותם השיגעון, שיצאו מהשיגעון. לכן רבי נחמן רמז להם, תקשיבו, משה לא הגיע לארץ ישראל, לא היה יהודי. משה, מי שיעשה ככה וככה יזכה למה שמשה לא זכה, והוא רמז להם, משה לא זכה. וכל הזמן ניסה להלביש להם שכלים בשכלים. אני אתן לו דוגמה, נגיד לדוגמה,
שרבי נחמן רצה להגיד, תדע לך, שלעשות מצוות זה עבירה. איך רבי נחמן יכול להגיד כזה דבר? איך הוא יכול להעביר לך את המסר הזה? אז מה הוא עושה? הוא אומר לך, תקשיב, עצבות זה עבירה מאוד חמורה. אתה מכניס לך לראש, עצבות זה עבירה מאוד חמורה. אחר כך רבי נחמן אומר לך, אתה יודע, מי שעושה מצוות בששת ימי החול, זה נקרא עצבות. רבי נחמן אומר, כל המצוות שאדם עושה בששת ימי החול, זה נקרא עצבות. אוקיי? אז הוא כבר מכניס לך לראש מסר נוסף. כל המצוות שאדם עושה בששת ימי החול זה עצבות. אבל מה שהוא עושה בשבת זה מצווה גדולה. זאת אומרת, המצוות של שבת זה מצווה. המצוות של ששת ימי החול זה עצבות. אז כבר הוא שותה לך, תקשיב, המצוות של ששת ימי החול זה עבירה. כי רבי נחמן אמר, התורה שלי כולה בחינות, אתה צריך לחבר את הבחינות. כי אם אתה מצד אחד אתה אומר, כי אם מצד אחד אתה אומר שעצבות זה עבירה מאוד גדולה, אחר כך אתה אומר שמצוות בששת ימי החול זה מצווה מאוד גדולה. זאת אומרת שמצוות בששת ימי החול זה עבירה מאוד גדולה. אולי התבלבלתי מה שאמרתי, זה נראה עוד פעם. אם אתה אומר שעצבות זה עבירה מאוד גדולה, ומצוות בששת ימי החול זה עצבות, זאת אומרת שמצוות בששת ימי החול זה עבירה. עכשיו, ומה זה אומר? אז במקום אחר רבי נחמן אומר לך, תקשיב, אתה יודע, ששת ימי החול, הכוונה כששכל שלך פגום, נגיד, ושבת, הכוונה תשובה שלמה. ומה זה תשובה שלמה? כשאתה מחזיר את הדבר לשורשו. מה זה שאתה מחזיר את הדבר לשורשו? הכוונה שהבריאה נכללת בלפני הבריאה. ואז אתה מתחיל לחבר את כל הדברים, אז אתה קולט, אז הוא בכלל אמר שהמצוות האלה זה עבירה מאוד גדולה, שזה בכלל עצבות, שזה בכלל הפרדה של טוב ורע. וזה עוד פעם מראה את הדוגמה שרבי נחמן בעצם לקח שכל אחד והלביש אותו בהמון שכלים קטנים. עכשיו, זה הרעיון של היער. היער הכוונה תסבוכת שכלית מסוימת, והוא התחיל להשמיע להם קולות. מה הכוונה התחיל להשמיע להם קולות? כי הקבצן עם הצוואר העקום התחיל להשמיע לחכמי המוזיקה, התחיל להשמיע להם קולות ביער. מה הכוונה? הוא הראה להם את היכולת שלו להלביש דברים. הוא אומר, בואו אני אראה לכם איך אני לוקח רעיון אחד, מלביש אותו בתוך רעיון אחר. עכשיו, בצורך הפרוטוקול אני אגיד שגם כל הפירושים שאני מפרש פה עכשיו, מצד האמת, אפשר לפרש את ההפך שלם על אותו סיפור בדיוק. זה לא בעיה. אפשר לפרש מה שרוצים איך שרוצים, כן? אבל עכשיו יש... זאת אומרת, כל מה שאני מפרש עכשיו, אפשר היה להגיד פירוש הפוך על אותו הסיפור, מאותו שאלה, לתת את התשובה ההפוכה. עכשיו, מי שעכשיו שומע את מה שאני אומר, אומר, רגע, אז מי אמר שהפירוש של מה שלי אדון הזה נכון? אז קודם כל נכון, מי אמר? תבדוק, שב תבדוק. האם מה שאמרתי זה נכון? לא, אל תאמין. אם תאמין, תסבול. חייב לבדוק, מוכרח לבדוק. לא תבדוק, לא יעזור לך. אבל החלק היפה של הסיפור, שאם בן אדם יכול לתת לך את שני הפירושים או אותו טקסט, זה אומר שהוא נמצא מעל שני הפירושים, כי יש שכל יותר גדול, שממנו אתה יכול לפרש איך שאתה רוצה, אתה רוצה לפרש ככה, אתה רוצה לפרש ככה, זה לא משנה. הרעיון הוא שאדם יבין שיש משהו מעל, מעל הפירוש. העניין זה לא הפירוש, העניין זה מה שיש מעל הפירוש. כי הקבצן עם הצוואר העקום, מה הוא עשה? הוא הראה להם שהוא יכול לקחת כל דבר, להשמיע להם, בוא אני אגרום לך לחשוב ככה, באמצעות זה שאני אגיד לך ככה, ואתה לא תראה שאמרתי לך ככה. לכן, דרך אגב, זה ההסבר. למה בעצם צריך להשליך את הקולות? כי למה צריך להשליך את הקולות? מה הסיבה שלה? למה צריך להסתיר? כי רבי נחמן דיבר פה הרבה על העניין של ההסתרה. שכשהוא מוציא את הקול, אתה לא רואה שהוא מוציא את הקול. רבי נחמן אומר, לא שמעו ממנו שום קול כלל. לא שומעים. וגם כשהוא תיאר את היכולת שלו, הוא אמר, יש לי יכולת להשמיע את כל הקולות, דהיינו אני יכול לבטא את כל הרעיונות, בכל מקום שהוא, זאת אומרת, באמצעות כל רעיון אחר, ובמקום שאני מוציא את הכל, לא יהיה נשמע הכל כלל. דהיינו, שאתה לא יהיה לך שמץ של מושג שהוא משמיע את הכל. זאת אומרת, אתה לא באמת עכשיו שהוא רוצה להגיד לך את זה, אבל אף פעם לא אמרת את זה. זאת אומרת, הוא מכניס לך, הוא משמיע לך משהו מסוים, ואתה חושב שהוא בכלל משמיע לך את ההפך. הוא בכלל משמיע לך משהו, אני אתן דוגמה. נגיד שאני אומר לבן אדם, נגיד, נחשוב על דוגמה. נגיד, ניקח את נושא החרדות. נגיד, סתם נושא החרדות. שאומר לבן אדם, תצא מהחרדות, תצא מהחרדות. עכשיו, מה הוא חושב שאני רוצה להגיד לו? הוא חושב שאני רוצה להגיד לו, שיצא מהחרדות.
מה אליעד אמר? אליעד אמר, תצא מהחרדות. עכשיו, מה זה אומר? אם אני אמרתי לו לצא מהחרדות, זה לא שאני אתאיסט. שאני אתאיסט, למה? כי אם אתה מבין שהכל טוב, אז למה לצאת מהחרדות? בשביל מה צריך לצאת מהחרדות? עכשיו, האתאיסט אומר, תצא מהחרדות, אבל אדם שיש לו שכל, יודע שהכל אחד, לא אומר לצא מהחרדות. אלא מה? שהדרך היחידה בעולם לצאת מהחרדות, זה על ידי שאתה מבין מה טוב בחרדות. אז אתה לא מנסה לצאת מהן. זה הדרך היחידה לצאת מהחרדות. אין שום טריק אחר. זה נקרא, ולא ניכנס עכשיו למה, אבל זה נקרא השלכת קולות, שהבן אדם מנסה לצאת מהחרדות. אני מסביר לו איך לצאת מהחרדות. שורש, תעשה ככה, תעשה ככה, תחשוב ככה, תגיד ככה, וזה באמת עוזר לו לצאת מהחרדות, כן? אבל אם הוא יחקור עד שורשו לצאת מהחרדות, בסופו של דבר זה בכלל יתהפך לו, ובכלל, נגיד, רגע, אז אם הגעתי לשכל הזה, אז חרדות זה כבר טוב, למה אני צריך לצאת מהחרדות? חרדות, בזכות החרדות יש עולם, יש עולם מעניין. כי אם לאדם לא היה שום פחד, לא היה לו שום רצון, כי רצון ופחד זה הולך ביחד. אם אתה רוצה משהו, אתה מפחד לאבד אותו. זה ביחד. אם אתה לא מפחד, פירושו שאתה גם לא רוצה שום דבר, אז לא הייתה שום אינטראקציה בעולם. אז למה בכלל נגד חרדות? מה בחרדות? שיהיה לך חרדות. זה טוב מאוד, זה מושלם. בזכות זה יש את כל העניין, כל העולם שלנו. כל הכיף של המשחק זה בזכות זה שיש חרדות. אחרת החיים לא היו מעניינים. יש בזה הרבה שכל, כן? לא להתעמק בו הרעיון. זה העניין של השלכת קולות. שהאדם בטוח, שאמרת לו, תצא מהחרדה. אבל בכלל, אתה רצית להגיד לו, אל תצא. תעשה בכלל הפוך, או נגיד, שאני אומר לבן אדם, תהיה תכליתי. תהיה תכליתי, תהיה תכליתי, תהיה תכליתי. מה המהות של התהיה תכליתי? המהות של התהיה תכליתי, בקצה שלו, פירושו, שתהנה בשלמות, מחוסר תכליתיות, כאילו באותו רגע אתה משיג את התכלית הגדולה ביותר בעולם. עכשיו, איך תגיע לזה? על ידי שאתה אומר לבן אדם, תהיה תכליתי, תהיה תכליתי, תהיה תכליתי, כן? כי אם אני אגיד לו, תקשיב, תהנה מחוסר התכלית, כאילו אתה בתכלית הכי גדולה בעולם. אולי אקשיב, אגיד, מה זאת אומרת? מה, אני אגיד, זה משוגע, איך אני יכול לנת מחוסר התכלית? אמרו לו, לא, תהנה מהתכלית, תהנה מהתכלית, חפש את התכלית, תהנה. אבל מה המטרה? שבסוף הוא יקבל שכל, יבין שתכלית בחוסר התכלית זה אחד, ואז הוא אומר, כל דבר זה תכלית, ואז הוא יחווה בשלמות, הנאה תכליתית מוחלטת ביותר, מכל דבר בעולם. הרעיון הוא פשוט, זה הנושא של הלבשת דברים. אתה לוקח דבר ומשליך קולות. עכשיו, הקבצן עם הצוואר העקום נתן להם כמתנה יכולת להשליך קולות. עכשיו, מה זאת אומרת? איך יש לבן אדם יכולת להשליך קולות? איך לפתח? אנשים אומרים, איך לעשות פסיכולוגיה הפוכה? איך לפתח יכולת להשליך קולות? להגיד למישהו דבר אחד, שכשהוא יעשה אותו, הוא בסוף יעשה את מה שאתה רוצה. בכלל זה דבר הפוך. אתה אומר לו, נכון, אתה צודק, אתה הולך כמו ההינדיק, הסיפור עם ההינדיק, הוא אומר לו, נכון, אתה צודק, אבל בוא תהיה תרנגול יותר חכם, אתה חושב שתרנגול טוב מאוד, בוא עכשיו תהיה תרנגול יותר חכם, בוא תהיה תרנגול שמתנה פה בן אדם, תרנגול מתוחכם. וככה בסוף, החכם הפך את בן המלך לחכם אמיתי. החזיר אותו להיות נורמלי. שתזכרו, בן המלך שהשתגע וחשב שהוא תרנגול הודו, הכוונה אלוהים, שזה כל אחד ואחד שהשתגע וחשב שהוא בן אדם, זה אותו דבר. כשהכוונה שאלוהים משתגע, בדיוק כמו בהתחלה, בסיפור על בן המלך שירד במלוכה, שמצד האמת את המלך, ואתה רק חושב שאתה תרנגול הודו. וכשהוא החזיר אותו להיות בן מלך, הכוונה הוא החזיר את המלך להיות מלך, הוא גרם לבחינה של הבן לחוות את המלכות, הוא גרם לאדם לחוות את האלוהות דרכו. בכל מקרה, במה תלויה היכולת השלכת הקולות, הנושא הוא די פשוט והוא חד משמעי. יכולת השלכת הקולות תלויה ביכולת של האדם לקרוא את הקולות. וכל העם רואים את הקולות. הקבצן החירש, רבי נחמן אומר, הצדיקים זכיין למשמע קלים מלילה. הצדיקים שומעים מלמעלה את הקולות. שומעים את הקולות. מה זאת אומרת שומעים את הקולות? הרעיון הוא שבעולם שלנו יש כל הזמן אינטראקציות גשמיות, מעשיות, חומריות, דיבורים, סיפורים, עניינים. עכשיו, מי שקורא את הקולות, מי שמבין מה יש מאחורי הקולות, ומה המשמעות של כל דבר, ומה כל תהליך אומר, ואיך כל דבר מחובר לשורשו, ואיך כל דבר קשור, ומה יש מאחורה, מי שמסוגל להפשיט את המציאות ולראות את מה שיש מאחורה, הוא גם כן מסוגל
לקחת את המופשט של המציאות ולהלביש אותו איך שהוא רוצה. זאת אומרת, מי שמצליח לראות את השכל של האחדות בכל דבר, הוא גם כן מסוגל לקחת את השכל של האחדות ולהלביש אותו בכל דבר. זה כל הסיפור כולו.